לא חשבתי על עצמי ולא על המשפחה שלי, חשבתי רק על המעפילים שכל כך רוצים להגיע לארץ ישראל. אז קדימה, בואו נעזור להם. כן. שלום אמי היקרה, מה שלומך? שלומי טוב ביתי, ומה שלומך? שלומי מצוין. בעוד זמן מה אצא לדרכי עם קבוצתי אל חוף הניצנים. צאי לשלום ביתי, אך לפני צאתך תראי יש ברכת הדרך לפניי. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתוליכנו לשלום ותצעדנו לשלום ותשמחנו לשלום ותדריכנו לשלום, ותגיע למחוז חפצנו לחיים ולשמחה ולשלום, ותצילנו מכף כל אויב ועורב ולסתים וחיות רעות בדרך וכל מיני פורענויות המתרגשות לבוא לעולם, ותשלח ברכה בכל מעשה ידינו, ותיתנו לחן ולחסד ולרחמים בעיניך ובעיני כל רואינו, ותשמע כל תחנוננו. כי אל שומע תפילה ותחנון אתה, ברוך אדוני שומע תפילה. אמן. שלום רב עם אצא לדרכי כעת. צאי לשלום. בואי חברתי, נלך בדרכנו אל חוף הניצנים. אני וקבוצתי יצאנו אל דרכנו אל חוף הניצנים, עם שאיפות, תקווה ורצון רב. כעבור מספר ימים קבוצתנו עברה ימים רבים בדרכה לחוף הניצנים. כוחנו אזל, תקוותנו עבדו ושאיפותינו נעלמה. ומה שנשאר זה רק להתפלל לאלוהים. חברתי, אל תמנע, אל תתייאש. קבוצתנו רבה וחזקה. אנחנו שמחים להמשיך במסע לחוף הניצנים. אינך צדקת, ועלינו להמשיך במסע. קדימה חבריי, עלינו לנוח ולאגור כוחות למחר. קומו חבריי, הבריטים יכולו את המבצע ולהם, וחפוש אחרינו. קדימה, מהרו להסתתר. מישהו עלה? השטח פנוי. ניצלנו מאוד. כל הכבוד לכם חבריי. קדימה, להמשיך במסע. קדימה חברתי, למרות שכוחנו כמעט ואזל, עלינו להמשיך במסע לחוף הניצנים. בהחלט צודקת. קבוצתנו רבה וחזקה. להרבה מאיתנו, ובמיוחד לכל הצעירים, יש כוח רב. רגע, אני רואה אדם הקרב אליהם. שלום לך גברתי, מה שלומך? שלומי בסדר, מה שמך? שמי הוא חנה, מה שמך? שמי הוא דבורה. מהיכן את הגעת? אני הגעתי ממערב גדרה, מהיכן הגעת? אני הגעתי מכפר וורברג. לאן את ממשיכה את דרכך? אני ממשיכה את דרכי לחוף הניצנים, ולהיכן את? אנו ממך, הצטרפי אלינו, גם אני וקבוצתי ממשיכים את דרכנו לחוף הניצנים. אשמח להצטרף לקבוצתך, תודה רבה. אני וקבוצתי שמחים מאוד שבא עלינו עוד רוח צעירה לקבוצתנו. ככל שככה נתחזק, קבוצתנו
תודה רבה, אני נורא שמחה שהצטרפת. כן, גברתי, שלום לך. מה שמך? שלום. שמי הוא רחל. שלום, נעים מאוד. שמי הוא חנה. מהיכן הגעת? אני הגעתי מכפר טוביה. אני הגעתי ממערב גדרה. לאן את ממשיכה את דרכך? אני ממשיכה את דרכי לחוף הניצנים. גם אני בקבוצתי. אנא ממך, הצטרפי. בשמחה רבה. שלום לך, מה שמך? שמי הוא רחל. תודה רבה, אני שמחה. גם אני הגעתי מהרחק מכאן. אני בדרכי חוף הניצנים, וראיתי שאתה קדימה. בוא נמשיך בדרכי. חבריי וידידיי, דרך קשה ומפרכת עברנו יחד אל חוף הניצנים. ברגעים אלו ממש. סורו הביטו וראו חוף הניצנים.